שלום, אורות, עמוד קכ, חכם עדיף מנביא. בנוגע שבעולם, מה שמקובל בעולם, המשוררים והמליצים, מליצים, סופרים, מתארים יפה את החיים בכלל. זה התפקיד שלהם. לתאר את החיים. אמנם אנחנו מכירים את החיים, אבל הם מתארים אותם יותר יפה, כדי על ידי זה אנחנו שמים לב אנחנו שמחים אנחנו נהנים, אנחנו נעשים מודעים לאותם החיים הטובים. את כל פינותיהם היפות בייחוד. יש דברים יפים בחיים, יש דברים פחות יפים. והם מתארים את הדברים היפים שיש בעולם. בייחוד, כל מילותיהם היפות בייחוד, במיוחד, הכוללות זרם רב וטל החיים מרובה, כל הדברים היפים שיש בעולם, מה רבו מעשיך השם, מגדלו מעשיך השם, דברים יפים. כל כך, ריבונו של עולם עשה בעולמו. אנחנו רואים אותם, שמחים, כל הדברים היפים. הם יודעים גם להציג ולראווה את הכיור הכללי. וגם יודעים לתאר את הדברים הרעים שיש בעולם. למה? מה זה מועיל לנו? לתאר דברים רעים? כדי שניגאל מהם. כדי שניחק מהם. יכול להביא ברכה לאדם. לראות את כל הדברים האלה. את הכיור הכללי, והקלקולים שבחיים, בזה שמתארים אותם, זה כמובן מרחיק אותנו מהם, ברוך השם. דוחה אותם ולמחות נגדם בכל תוקף על ידי שמתארים אותם בכיורם. זה מרחיק, זה יוצר אצלנו ריחוק נפשי מהדברים האלה הרעים. כן, זה תפקיד חשוב של הספרות. זאת אומרת, זה המסר. יש מסר. יש ספרות שהיא רק, אני יודע מה,
לכתוב יפה וליצור הנאה. גם טוב. פה מדובר על ספרות אמיתית. כלומר, ספרות מגויסת, מה שנקרא, שמוררת אצל האדם מסר חשוב. כמובן, לצערנו, רוב הספרות היא לא כזאת. היא עוסקת בשטויות, מהבלים, הנאה, מספקת לאדם הנאה, אבל לא מלמדת אותו דברים חשובים. אבל זה אמור להיות... הרעת? כן. ויש ספרות שהיא לא ספרות מגויסת? כאילו זה לא הכל מגויס תמיד? לא, זה מה שאמרתי קודם. זה ספרות שמטרתה לספק לנו עונג. זה הכל. אבל אין בה מסר. אין שום מסר. למשל, נביא דוגמה, יש ספרות מתח. רומן מתח. השוטר מצא את האוצר, וכן הלאה וכן הלאה. איפה נעלם? אין שום מסר. סתם. זה מותח. אבל זה לא אומר לנו שום דבר. זה לא ספרות. הספרות היא נשפטת על פי ארבע אמות מידה. א', המסר, זה הכי חשוב. ב', הסגנון. סגנון יפה. משה, מנהיב, הסגנון. ג', האינטריגה, המתח. ארבע, הרקע. היא מתארת מקום מסוים, תקופה מסוימת, שמאוד מעניינת אותי. אז אני שמח לשמוע ולראות, אני מתעניין, שיספרו לי מה היה החלוצים, מעניין אותי מה היה, והקמת ישיבת עטרת כהנים, איך זה הוקם, מי הקים, וכן הלאה. זה מתאר לי תקופה או מקום שמעניינים אותי. מעניין אותי מה קורה בגרינלנד, וכו' וכו'. ארבע דברים. המסר, הסגנון, הרקע והאינטריגה, המתח שיש. זה כמובן הכי חשוב, זה המסר. כמובן, אפשר גם לתאר איזה תקופה, איזה מקום, ויהיה בזה מסר. טוב, אז שוב, זה לא הנושא שלנו. כל דבר, השאלה באיזה צורה אתה מתאר את הדבר. אתה יכול גם לתאר כיעור וצורה סימפטית. שאנשים
מלווים וכולו, מה שנקרא אנטי גיבור. תמיד יש גיבור שהוא אדם טוב, אדם צדיק, אדם מציל, אבל אפשר גם לא כן, אלא האדם הטוב הוא נהרג, וכנופיית הרוצרים הם מרוויחים הרבה כסף, והם עליזים וכו' וכו'. השאלה היא תמיד באיזה סגנון אני מתאר את הדברים. פה הוא מדבר מוחה נגדם בכל תוקף. כמובן, הספרות היפה היא לא המסרים, המסרים סמויים. לא כתוב בספרות היפה, הגנב הזה גנב, תתבייש גנב. לא. אלה מסרים סמויים שעולים בעוצמה. זה סוג אחד של מקצועות. ספרות יפה, וכו'. זה משל, כן? עוד מעט נראה את הנמשל. אבל אחדור לתוך תוכם של כל הגורמים הפרטיים. הספרות תתאר שיש חולים, מסכנים, באמת, אוי ובוי, הלב כואב, הלב נקרע, יש חולים בקורונה, מסכנים, טוב מאוד, מעולה. אבל איך מרפאים? איך מטפלים בזה? זה הספרות לא מוסרת. בשביל זה צריך ללמוד רפואה. יש מסכנים, גרים ברחוב, אין להם בית. נכון, אבל איך בונים בית? זה הספרות לא יכולה. בשביל זה צריך מדעים, מקצועות, וכו' וכו'. איך מכשירים את החיים, שיהיו חיים טובים, ומעמידים אותם על הבסיס הטוב, שאנשים יהיו מה לאכול, יהיו להם בגדים, יהיו להם בתים, יהיו בריאים, ואיך משמרים אותם מכל כלכלה, גם מהקטנה שבקטנות, שלא יהיה חולה באצבע אחת, שלא יטפטף מהתקרה אפילו במקום אחד, שסופה לעלות סרטון גדול לרוס הרבה מאוד. חריגה קטנה יכולה באמת בסוף להתפתח לבצע קטן מזיהום וזה, וכן. דבר זה אין לו עסק עם כוח המדמה. החם והאז בזה הספרות עוסקת. על זה היא בנויה. על הכוח המדמה. דמיון, ממציא דברים וסיפורים ועניינים ותיאורים ספרותיים. כי אם עם החוכמה המדייקת. מתמטיקה, פיזיקה, טכניקות, פיזיקליות, אומנויות. כאן תחל עבודת הרופאים, החסכנים, כלומר הכלכלנים, המודדים, קרקעות לסדר, השופטים לעשות צדק, וכל החכמים המעשיים. הבנו את המשל, לא קשה להבין. למעלה מזה, עכשיו אנחנו נעבור לנמשל. בקודש העליון, המבדיל בקודש וחול. למעלה מזה, הנבואה. הנבואה היא מקבילה למשוררים ולמליצים. ראתה את זרם הכלכלה הגדולה של עבודה זרה בישראל, ומחתה. נגדו,
זרם, נגד הזרם, נגדו בכל עוז. הסבירה, הלהיבה, כמה זה דבר נורא, כמה זה דבר היום, כמה זה מושחת, שנלחם נגד זה, ומחתה נגדו בכל עוז, את הדרך, את הדרת נועם השם אחד, אלוהיו, ותתארי בכל יופי, ואדר, ולעומת זאת, ראתה, ראתה את הזרם, עכשיו ראתה את הדרת נועם השם אחד, אלוקה, ותארי בכל יופי וזוהר, כמה זה נחמד, כמה זה נפלא, כמה זה טוב, כמה זה מוסרי. את ההשחתה של כל הפרעות המוסריות, ריצוץ דלים ושקי ביונים, רצח וניאוף, חמאס ושוד, ותים מלא רוח אלוקים להושיע ולגדור ברום שיח קודש. היא מעוררת את האדם שהדברים האלה צריכים תיקון, אי אפשר להמשיך במצב כזה, שעושקים דלים וילדים, דלים וילדים וביונים, ורוצחים ונועפים. זה לא יכול להיות. חייבים כל זה לתקן. להלהיב את האנשים, לרומם את האנשים, למשוך את האנשים, להטיף מוסר לאנשים. כמובן, הכל מתוך תורה. אחרון הנביאים, מלאכי, מסכם כל הנבואה, זכרו תורת משה עבדי. מסכת נדרים, דף י' ד' עמוד ב', אם אני לא טועה, ברוב חוכמה רוב כעס, החוכמה הגדולה של הנביאים, זה בגלל הכעס הגדול של הקדוש ברוך הוא, אלמלא חטאו ישראל, לא ניתנה להם רק תורה בספר יהושע, תורה בארץ ישראל. כלומר, הנביאים הגיעו, הגיחו, ממרומים רומים, קיבלו שליחות, כדי להילחם על, בגלל הכעס של הקדוש ברוך הוא לשחיתות. אבל זה לא מספיק. אסור לעשוק. אבל צריך בדין. צריך שולחן ארוך, צריך מסכת בבא מציע, השערות הדקות, השערות הדקות, שערה עוד שערה, שהם מצטרפות, אבות, העגלה של החטאת, עוד חוט, עוד חוט, עוד חוט, זה עושה חבל עצום, וזה מקשר את האנשים אל החטא. או, להפך, אל הטוב, גידי החיים הדקים, שמהם יסורגו מזריקי אדם הגדולים. אלה הם המסתרים הצפונים מאל כל נביא וחוזה. הנביא לא יכול לעסוק בזה. האבל הקטן הזה, האבל הקטן הזה, עוד אבל, עוד אבל, הכל מעובל. הצדק הקטן הזה, הסעיף הזה בשולחן ארוך משנה ברורה, זה הנביאים לא יודעים. חוץ ממשה רבנו, שזה הנבואה שלו, היא מעל כל הנבואה. הוא לא נביא, הוא אומר הרבה מאוד נבוכים, אנחנו קוראים לו נביא, כי אין לנו מילה אחרת, אבל משה רבינו הוא לנביא מה שנביא הוא לנו. הנבואה לא עוסקת בכללים, אלא עוסקת בפרטים. החכמים הם עוסקים בפרטים. מותר, אסור, בין השם, בין לחברו. שערה, עוד שערה, דקה, בסוף, אבות העגלה של החטאת, כי זה הפסוק, כנגד זה, כנגד זה, גם
אבות העגלה של ה... של הצדק. הכותרת חכם עדיף מנביא, בבא בתרא י"ב עמוד א'. ומה עם לימוד אמונה? לימוד אמונה הוא כללי. ואהבת את השם אלוקיך. פרקים, פרקים על אהבת השם. כן, אבל מה, מה, מה זה למעיס? ענווה. דבקות אלוקית. מטרת האדם. כי יסוד, כי זה השם בעולם. אבל איך, איך? אבל זה קודם. קודם צריך שתהיה לי תשוקה עליונה לעשות את הטוב. אחר כך אני אגש למלאכה. כמובן, האמונה, ליבוד אמונה, הוא לא בעיה ריבונו של עולם. אולי כן. הוא בנוי על הנביאים. ומהנביאים הלאה והלאה. יש גם דברי אמונה בגמרא. בנויים על הנביאים. הרחבת הנביאים. כמו שהלכה בנויה על המשנה, בנויה על הפסוקים ההלכתיים של התורה. יש גם פסוקים אמוניים בתורה. המצוות המעשיות כולם, ופרטי הלכותיהם, כי יש גם מצוות לא מעשיות. אמונה בשם, דקות בשם, מידות טובות. עוד המידות טובות יש להם תוצאה מעשית, תוצאה. אבל כשלעצמם, הם תכונות נפש. כולם, בפרטי הלכותיהם, בכל דיוקם אני מרץ, מדויק, משנה מורה, סימן קטן י"ב. איך? בהמשך הזמן, אתה לא רואה מיד את התוצאה הרוחנית העליונה של קיום מצוות. לימוד אמונה, כן, למדתי אפילו שורה אחת, מרומם אותי. אבל נשקתי את הציצית, לא, לא, לא חש. אבל זה במשך הזמן, על ידי קיומם של פרטי הלכות, מצוות מעשיות, ותלמודם, ולומדים אותם. הרגלה, וחיבתם, אני אוהב, נשיק לציצי, יצא אדם הפנימי החבוי, בהם. יש נועם פנימי, נועם הכוונה, אור אלוקי עליון פנימי. כמו שכתוב בספר אורות התשובה, על המצוות המעשיות שחבויים בהם מיליוני קוביקים של אידיאלים עליונים. הנועם זה האידיאליות. והנה מה שמלאנו, אבל זה לא מיין. הנועם הפנימי, החבוי בהם, לאט לאט זה מתגלה. כמו המשל שהרב קוק מביא באיגרת, אדם צריך לאכול. ילד, תאכל, תגדל. אבל הנה אני אוכל, ואני לא גדל. חכה, רגע. זה מצטרף. זה מצטרף, לאט לאט. אותו דבר כאן. וזרם החיים האלוקי הטהור, מתוך קיום מצוות, יגרש בעוזו את חשקת עבודת אלילים, מבלי תאכל עוד כל.
מעניין. מה שהנביאים לא הצליחו, לגרש עבודה זרה, חורבן בית ראשון, גם בית שני, לא בדיוק עבודה זרה, אבל הצליחו החכמים, לגרש עבודה זרה. לא על ידי שהלהיבו לקדושה עליונה, אלא על ידי ש... עוד פרט, עוד פרט, עוד פרט, עוד פרט. מבלי תוכל עוד קום. כי אם אתה מלהיב, אם אתה מלהיב לעבודת השם, אבל עובדי עבודה זרה הם מלהיבים לעבודה זרה. בעיה. אבל מצווה, עוד מצווה, עוד מצווה. לעומת זאת, העזיבה איטית במזלזלת במעשים. אני לא מקיים מצוות. לית וכולו. בענפים ובדיוקים, דיוקים. פרט זה, פרט זה. בסדר, הוא שומר שבת, אבל, פרדים מוקסה, לא, זה, מטריה, מפתחת דרך של הרס. מאבדת את הכלים שבהם ייקלט הרוח העליון. הנבואה, אמונה והלכה, זה סוד אורות וכלים. אמונה והלכה, נבואה וחוכמה. אם יש לך כלים בלי אור, אז מה הם שווים? אבל אם יש אור ואתה שופר בכלים, יש חורים מוזדקים. זה נשפח. וממילא, יצר לב האדם, הדמיון המתה המלא ציצי זור מבחוץ ואבק רן מבפנים, הולך ועולה מאליו. זה החסימה. החסימה של היצר הרע, זה התורה, זה המצוות. היצר ודמיון המטעה. דמיון. נבואה זה דמיון, עבודה זרה זה דמיון. ודמיון הוא מטעה בקלות. צריך שמירה. הדמיון המטה המצא ציצי זוהר מבחוץ, אבק רעל מבפנים. תמיד זה ככה. ככה הוא פועל. מדבר יפה, מתלבש יפה, ובפנים זה מושחת. כמו בימינו, מה אתה רוצה? מה הבעיה משכב זכור? צריך לחמול על האנשים, וזה לא בסדר. הוא הולך ועולה מאליו. דבר זה לא ניתן לנו בכלל. כבר היינו בשורה השלישית של הפסקה. מסתרים עצפונים מעין כל נביא וחוזה. אם יש נביא שאומר דברי הלכה, הוא נביא שקר. הוא חייב מיתה. וכו' וכו'.
לנבואה של אספקלריה שאינה מהירה. הגמרא אומרת, יש אספקלריה מהירה, יש אספקלריה לא מהירה. אז פה במקורות בסוף, נסתכל, האספקלריה מהירה יבמות במטלת עמוד דלת. הנבואה של פה אל פה, עוד מעט, ברכו במדבר י'. מה זה אספקלריה? אספקלריה זה זכוכית. ספיקולרי בלטינית זה להסתכל. יש זכוכית. יש בישיבה זכוכית שקופה, יש זכוכית אטומה. גם דרך זכוכית אטומה רואים קצת. הנה יש פה בן אדם עומד, הדליקו אור, חיבו את האור, אבל אי אפשר לקרוא ספר. דרך הזכוכית הלא שקופה. הנה יש פה שאלה. אפשר להסביר שוב את ההקבלה בין הנבואה לספרות. הכלליות. הספרות מתארת את העולם, מלהיבה לדברים הטובים, מגנה את הדברים המושחתים, ועל ידי זה היא פועלת על הנפש. אבל אני צריך אנשי טכנולוגיה בפועל לתקן את הדברים. הנבואה, אותה הדבר היא עושה, מתארת את הכיעור, מרוממת את הקדושה, כמובן, לא כמו הספרות, ספרות זה אנושי, נבואה זה אלוקי, והחכמים מסבירים, זה מותר, זה אסור, וכו'. אם אפשר לומר, הנבואה זה הספרות העליונית, הקדושה, האלוקית שלה. שלא לדבר על ספר שיר השירים, הקדמת הרב קוק לשיר השירים, הספרות. הספרות שמשוטטת, בכל מקום שיש שם יופי. לא זוכר את הביטוי. שיר השירים זה ספרות, אבל זה ספרות קודש. הספרות... לא, היא לא משוטטת. הספרות ציורה וחיתובה מדת להוציא לפועל כל המושגים הרוחניים. לא. מה שרציתי זה אורות התשובה בהקדמה. הספרות המשוטטת בכל הזוויות שיש שם שירה וחיים, אז היא לא חדרה בדבר הזה. אז זה ספרות קודש. זה לא נבואה, זה ספרות קודש. באורות התשובה, סוף פרק י'. מה שכתוב על הצדיקים ועל החסידים ועל זקני שרת אמר בישראל, ספרות העתידה. קוף חף גימל, לא קוף חף גימל, פרק י' ז' פסקה גימל, תשובה מזהירה, תצא גם מתוך הספרות החיצונה, אבל הספרות החיצונה היא לא טובה, תחזור בתשובה. אותו פרק, רגשי התשובה בכל עודיפתם, בכל דכדוכי נפשם, היותר עמוקים מוכרחים לגלות,
בספרות. תוספות התשובה, תוספת ד'. משורר התשובה, הנולדת כבר, ואם בשחקים עודן הצורה, שמה נשמתך, בצרור החיים. מהרה רדע, בורך גינורך, ישמעו כל דיקלם, יזינו כל ארלי רוח, למיית נפלך, ושבו וחיו. וכל אחד מדבר, ואנחנו מחכים למשורר התשובה. פרק אחרון, פסקה היי, שהתחלנו. וקום יקום לנו משורר התשובה, שהוא יהיה משורר החיים, משורר התחייה, משוררה של הנשמה הלאומית הולכת לגעת. אז בהתחלת הספר, מהדורה שלישית, הקדמה של הרב משה צבי נריה, מרן, זצ"ל וכולו, כוח אמונתו החי ולועט את שירת נשמתו לחייו, והוא מתגלה כאן. כי משורר התשובה, משורר החיים, משורר התחייה, משוררה של הנשמה הלאומית הלכת איתו. גם ראינו קודם על נשמת הסופרים, שנשמת הסופרים היא צריכה להיות טהורה מאוד. אם אתה מלמד גמרא, כמובן, לא שאתה חוטא בפושע, אבל לא, לא צדיק הדור. זה לא משנה. אתה מלמד גמרא, מלמד אמונה. אתה לא מבטא, שופך את הלכלוך שבך, כמו בספרות החיצונית המקולקלת. אלא אתה אומר דברים טובים, דברים רעים, אתה חונק פנימה. אבל הסופר, הוא מבטא מה שיש בתוכו, אז הוא חייב להיות אדם קדוש, וכו' וכו'. היה זה כתוב בספר אורחות, כמובן, כדחקי בקודש, אני לא זוכר איפה. נשמת הסופרים, היא צריכה להיות קדושה. אחרת הם כותבים זבל. כי הספרות, אדם, הוא שופע כמו שיש בתוכו. עמוד פ"א באורות למטה. אי אפשר לספרות ישראלית שתצליח ולא התקדשו את הנשמות של הסופרים. וכן הלאה. בעמוד בבית, הספרות תתקדש, וגם הסופרים יתקדשו. גם עמוד עין ח', פסקה כ"ט. אין הטבע מתגלה למשורי ישראל בכל הדרו ויופיעו מבני שבר האומה. נכון. טוב, הבנו את העיקרון. נחזור כאן לעניינים. דבר זה, פרטי הלכות, לא ניתן לנבואה בכלל. לנבואה של אספקלריה שינה מהירה. כלומר, זכוכית מלוטשת, לא מלוטשת. אני רואה בערך, אני רואה דברים גדולים, יש פה בן אדם, יש פה אור, יש פה כיסא. אותו דבר, הנבואה מדברת על דברים גדולים, כלליים,
דרשו צדק, ישרו חמוץ, וזו. אמנם ניתן לנבואתו של משה. אותה הנבואה של פלפה, ברור, של אספקלריה, מהירה, דרך זכוכית, שקופה, שרק היא יכולה לראות עוזם של הכללים, ודייקנותם של הפרטים כאחד. משה רבינו זה גם כללים, גם פרטים. אבל לא קם כמו, ולא קם נביא עוד בישראל, כמו משה אשר ידעו השם פנים אל פנים. דברים. דברים למד על... והוא צריך עבודת הכללים, למסר לנביאים, עבודת הפרטים לחכמים. כלומר, חלק מכוחו של משה רבינו, אדון כל הנביאים, זה נמסר לנביאים. ומשה רבינו הוא יסוד התורה, זה נמסר לחכמים. יסוד ההלכה וכולו, זה נמסר לחכמים. אני מאמין באמונה שלמה, שנבואת משה רבינו אבל שלום הייתה אמיתית, ושהוא היה אב לנביאים לקודמים, לפניו ולביהם אחריו. זה נבואה. ואני מאמין באמונה שלמה שכל התורה המצויה עתה בידינו, ינתונה למשה רבינו אבל שלום, אני מאמין באמונה שלמה שזאת התורה תהיה מוחלפת, ולא תהיה תורה אחרת מאת הבורא יתברך שמו. משה רבינו גולל את הכל, הנביא, כמובן, אין נבואה אותו שורה אלא לחכם אשר גיבור וענב, הנביא הוא גם יודע את כל ההלכות וכל הגמרות, כמבואר ברמב״ם, הלכות יסודי התורה, פרק זין, הלכה א' ובשמונה פרקים פרק זין, אבל הוא לא אומר הלכה מתוך נבואה, אלא מתוך חוכמה. איך המהלך? עם אורות וכלים, מסתדר עם זה שקבלת עול שמיים קודם לקבלת המצוות. נו, ודאי. עול מלכות שמיים זה האור, מצוות זה הכלים. קודם אני מאמין בשם, ואז אני מקיים. אבל אם אני לא מאמין בשם, איך אני אקיים? לא, קודם תקיים, אחר כך תאמין. זה לא הולך כך. אלא קודם אמה אני מאמין. ודביק, אני שמע ישראל אבא שלנו אלוקנו. ואז אני מקיים מצוות. קודם אני מתלהב שצריך צדק, אחר כך אני לומד במה מציעה. אבל אם אני לא רוצה צדק, לא אכפת לי במה מציעה. אז קודם צריך קבלת עולמות שמיים, אמונה בשם, דביקות בשם, רצון לעבוד את השם, ומתוך כך, אני מסיק את המסקנה, אני מקיים מצוות. טוב, עד כאן, בעזרת השם, נמשיך בפעם הבאה, קוף, חף, א', 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 15, שורה 15. תודה רבה, רב. שלום, ברוכים תהיו.